הלאה. ריש קף. פסקה מאוד מאוד חשובה, הפסקה הזאת, כי שם השיעור, כן, זה שם השיעור, שם השיעור, הוא בוא לא נעשה את זה לילדים שלנו. המצאתי את זה עכשיו, בסדר? מה זה אומר? זה אומר שאנחנו יכולים לדבר פה על הרבה, על בנייה ומטרות ועניינים וטטטה וזה, אבל הפסקה הזאת באה ומדברת שגם כשאתה קובע מטרה, וגם כשקבעת את אורח החיים הרוחני כמטרת חייך, שים לב, איך קובעים את המטרה הזאת כמטרת חייך? אנחנו נגלה פה מתוך הפסקה שיכול להיות שגם ההורים שלנו וגם הדורות הקודמים קבעו אולי את המטרה הזאת כמטרה, שאלה אם זה היה מטרת חייהם, בצורה כזאת או אחרת. אנחנו נשחק עם הביטוי הזה, והרב יסביר לנו בצורה מאוד ברורה, שיכול להיות שיש איזה פער מסוים. בן אדם קובע איזה מטרה, משימה, כדבר שהוא רוצה לעשות, אבל ברגע שהוא מתחיל לחיות אותו, חסר משהו באיך שהוא קבע את המטרה הזאת, עד כדי שתהיה לו בעיה להנחיל את זה לילדים שלו. הוא קובע את זה כמטרה, אבל משהו חסר, העיקר חסר מן הספר. אם הוא לא יעשה את המשהו הזה, כפי שפורט לנו פה בפסקה, ייתכן שהוא יגלה בעצם שהמטרה, לא בדיוק מטרה, לא של חייו, וגם לא כמובן של ילדיו. בואו נקרא לאט לאט. אנחנו נתחיל ישר מדברי הרב. פה בנקודה הזאת קצת פחות רלוונטי כרגע הגמרא פה, האותיות המודגשות בריש קף, אנחנו נתחיל ישר מדברי הרב. אומר הרב, אחד מיסודי הדרכים, איך להשריש חיבת התורה, קדושתה וכבודה בלב הבנים. שיחה להורים, בסדר? איך להדריך, להשריש חיבת התורה, קדושתה וכבודה בלב הבנים. שימו לב, אף אחת מהמילים האלה פה לא דיברה כרגע על קיום מצוות. נכון? אין. חפשו טוב. קדושתה, חיבת התורה, קדושתה וכבודה. קודם כל היחס. למה? כי היחס קודם למעשה. עוד לפני שאני מדבר איתך על מה לעשות, לעשות מצווה כזאת, לעשות מצווה אחרת, לשים ציצית, לא לשים ציצית, לקום לתפילה, לא לקום לתפילה, הדבר הראשון שמוטל על האב, זה קודם כל לחנך את הבן שלו לאהבה. לרצות את זה, ליהנות מזה, לשמוח בזה, להכיר בזה. אחרי זה נגיע גם כן לשלב הקיום. כן? להשריש, כן? זה גם צריך מבחינת שורש, להקות שורשים. זה לא רק משהו חיצוני. אז אחד מיסודי הדרכים איך להשריש חיבת התורה, קדושתה וכבודה בלב הבנים, הוא, כן, בטח חשבתם שעכשיו יהיה פה איזשהו טריק, או איך אני עושה את זה, אם תביא את הילד, אני אלמד אותך איך לעשות את זה, הוא שיכירו וידעו שאבי המשפחה הוא מתעלל ומתפאר בשם השם. במילים אחרות, אבא, יש לי טריק להגיד לך איך תחנך את הילד שלך לתורה ומצוות, אבל ככה טוב. אתה מוכן? כן. נו, תן לי איזה משהו. תהיה אתה ירא שמיים. אני, חזרת אליי. אני, חשבתי שאתה מדבר עליו. עזוב אותו, בוא נשים אותו בצד. אתה משוחרר. משחררים את הילד, מוציאים אותו מהכיתה. עזוב, זה לא הנושא שלך. מכנסים את האבות והאימהות שוב פעם ומדברים אליהם. עכשיו תקשיבו את המשפט עוד פעם. אחד מיסודי הדרכים איך להשריש חיבת התורה, קדושתה וכבודה בלב הבנים, הוא שהם יכירו, איך הם יכירו? על ידי שאתה תכיר. שיכירו וידעו שאבי המשפחה הוא מתהלל ומתפאר בשם השם. גם פה אין מצוות. עוד לא דיברנו על מצוות. כלום. מתהלל, מתפאר, מה זה? לא, נו, סוף. מתהלל, מתפאר, מה זה כל המילים האלה? זה דברים של היחס. אנחנו בונים את היחס. במילים אחרות, שאתה רוצה לבנות עירת שמיים בקרב הבנים שלך, בקרב הילדים שלך, קודם כל תבנה את היחס. המעשה הוא פונקציונלי, הוא בסוף, הוא יגיע מתוך התחושה, מתוך הרגש, מתוך האהבה, מתוך הקשר, מתוך רוממות הדרך, בסוף אדם גם יגיע למצוות. אבל כשאצל הבן אדם לא בנוי היחס הנכון למצוות, אז במילה, הוא גם לא מרגיש אליה שום דבר. בטח רבים מכירים את זה, שלפעמים אנחנו יוצא בטעות, לפעמים, בשוגג, באונס, שאנחנו עוברים עבירה, ואחרי שעוברים את העבירה הזאת, לא מרגישים מצפון על זה שעברנו את העבירה. נכון? אתה מגיע הביתה, פתאום אתה לא קם לתפילה, ומה שהכי מבאס אותך, זה לא שלא קמת לתפילה, זה לא שלא הפריע לך שלא קמת לתפילה. זה מה שמעצבן אותך. בוא נראה, זה יכול להיות שזה לא מפריע לי. אני כבר איזה 4 חודשים מבחינה, חוזר הביתה, לא קם לתפילה, ובשעת נפש, בכלל אין לי שום בעיה עם זה גם.
זה לא מפריע, לא מציק לי. לא מציק לי שלא קמתי לתפילה. זה עוד יותר מפריע לי מאשר זה שלא קמתי לתפילה. זאת אומרת, כמובן שהיחס פה הוא עדיף. הוא היותר נכון. קודם כל צריך להתחיל לבנות את היחס לתורה, את התחושה שלי אליה, את הקירוב הדעת, את האהבה, את היראה, ורק לאחר מכן בסוף גם מגיעים לתכלס, למצוות. אף בן אדם לא מתעורר לעשייה לפני שהוא בנה את הקומה הפנימית, את הקשר אליו. אם אני אגיד לך, עכשיו נכנס פה בן אדם, אני מבקש שאיכשהו נכנס, טוב, אולי בגלל שאני אגיד לכם את התעשו. אני אגיד סתם אחד מהחבר, אגיד, ייכנס פה בן אדם, אני רוצה שתחוש של אווירת כבוד, ותיתן לו, מי הוא? בוא תספר לי מי הוא. אם אני אדע, ואבין, ואלמד, אז בסוף זה גם יתבטא בזה שאני אגיש לו קפה, שאני אכין לו שטיח אדום. בסדר? אבל קודם כל, בוא תבנה לי את הקשר אליו. תבנה לי את התחושה אליו. איך עושים את זה בקרב הבנים? שהם ירגישו שאבא שלהם הוא כזה. ברגע שילדים מרגישים שאבא שלהם, במילים שלנו, מתלהב מזה. שהוא מתלהב מזה. לא שהוא עושה איזה סך מצוות מסוים, שהוא שומר על איזשהו סטטוס קוו. שהוא קם כל בוקר לתפילה, הוא עושה ככה וככה וככה, שזה נהדר וזה מצוין. אבל כדי שהילד יקנה את התחושה שזה מלהיב, שזה חשוב, שזה מלא עוצמות, הוא צריך לראות את העיניים של אבא בוהקות. הוא צריך לראות שזה מלהיב את אבא, שזה מעניין אותו, שזה מעסיק אותו, שזה חשוב לו, ושזה לא עוד אחד מהאפליקציות שיש לנו בחיים. בסדר, אנחנו גם דתיים, יש לנו רכב, אוטו, רכב, בית, כלב, ודת. כן? זה לא עוד אחד מהאפליקציות שמתווספות לנו לחיים, זה משהו אחר. וזה לא קשור לכמות, זה לא קשור לכמות לכמה אבא לומד או לא לומד, זה לא משנה, אבא יכול לעבוד מהבוקר עד ערב. אבל אתה רואה שבבסיס החיים שלו יש איזשהו גן מסוים, איזשהו דבר שהוא מרכזי אצלו, הוא איכותי אצלו, הוא ברמה יותר גבוהה, הוא מתלהב ממנו, הוא משתוקק אליו, הוא חשוב לו, זה דבר שהוא מסעיר את נפשו, הוא מדליק אותו, הוא מלהיב אותו. כן? זאת אומרת שבעצם כל ההנחיה פה היא להורים ולא לילדים. ההנחיה פה להורים, אתם רוצים לחנך את הילדים שלכם? הייתם צריכים בעצם, כמו שאמר רב אריה לוין, מתי? זוכרים את המשל שעבדתי לכם? לא משל, את הסיפור? עם אותו, כן, עם אותו אחד שבא לשאול את הרב, רב אריה לוין, בא לשאול אותו אחרי שנולד לו התינוק. אז הוא אומר לו, הרב, מתי אני אצטרך להתחיל לחנך אותו? מאיזה גיל אני אצטרך להתחיל לחנך אותו? הוא אומר לו, לפני 20 שנה. לפני 20 שנה כבר היית צריך להתחיל לחנך אותו. אבל לפני 20 שנה הוא לא היה בתכנון. יכול להיות שגם הוא לא היה בתכנון. לפני 20 שנה לא היית בתכנון. תשובה, לפני 20 שנה, אתה היית בתכנון? מצוין, היית צריך להתחיל לחנך את עצמך. מה אתה חושב, שחינוך זה מה שתגיד לו, ואיך תזה, ובאיזה סגנון אתה... ההורים חושבים שלפעמים הם יהנדסו אותנו. אם הם יגידו בצורה כזאת, זה ייכנס לאוזן. ואם יגידו בצורה כזאת, אז אולי אם אני אשכנע אותו בצורה כזאת, אשכנע... הילד הוא מאוד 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 קולט רשמי נפש. אנחנו קולטים את ההורים על פי רשמי הנפש שלהם. מה מעסיק אותם, מה חשוב להם, מה עניין... לפי זה אנחנו קולטים, ולא לפי הטכניקה, איך הם יגידו ואיך הם יעבדו עלינו. לא, זה הולך לפי... אני קולט את מעמד הנפש של אבא ושל אמא. וכשמעמד הנפש של ההורים הוא כזה, הם שם, כי כבר 20 שנה הם חינכו את עצמם להיות כאלה, אז יוצא שבסוף ביום החינוך של הילדים, הם לא צריכים לדבר בכלל. לא צריכים לדבר כלום. למה? הם חיים את זה. הם חיים את זה. זה מדליק את החיים שלהם. אז הילדים שלהם מודלקים, נדלקים. הם לא צריכים להדליק אותם בכלום. טוב, כמובן שיש את החינוך, צריך גם להגיד, להסביר, ללמד, בסדר. זה שכבות על גבי. זה לא יחליף, זה לא יהיה הפוך. זה לא שאני אגיד דברים, ובבסיס האמונה שלי, בבסיס החיות שלי, זה לא יהיה, ואני אצליח לשכנע אותם, ללמד אותם להיות כאלה. כן, אדם שאורח החיים שלו חילוני, והוא ירצה שהבן שלו יהיה דתי, זה לא ילך. כן, יש משפט מפורסם, נכון? אדם שרוצה שהבן שלו יהיה דתי, או אדם שרוצה שהבן שלו יהיה תלמיד חכם, יצא לו בן שרוצה שהבן שלו יהיה תלמיד חכם. זה מה שיהיה לך. זה המשפט מסובך? לא הבנתי. אדם שרוצה שהבן שלו יהיה דתי, יצא לו בסוף בן שרוצה שהבן שלו גם יהיה דתי. אבל הוא עצמו לא יהיה. למה? כי אתה לא כזה בעצמותך. כשאתה לא כזה, אז מה הציפייה שלך מהבן שלך? הבן מסתכל עליך, אומר וואלה, עם כל הסיפורים, עם כל עם האצבע והסברות והעניינים, והרב של בית הכנסת אמר, ורב הקהילה אמר, הרב אמר לא, אמר לא, אני רואה אותך. אתה המודל שלי, אתה הדגם שלי. ומה לעשות, כשאבא חי בצורה מסוימת ומתלהב מדבר מסוים ולא מתלהב מדבר אחר,
אז התשדורת הנפשית, העמדה הנפשית, הבן קולט אותה מיד. אי אפשר להתבלבל. לא, כי החוזר בתשובה, מה זאת אומרת? החוזר בתשובה, הוא במהלך החיים שלו, כשהוא חזר בתשובה, הוא נדלק פי מאה מאחרים, נכון? אז כשנולדים לו ילדים ורואים אותו, הם לא טיפשים, הם יודעים שאבא עשה איזשהו תהליך של תשובה. הוא נעשה תהליך יותר מסובך באמת, אבל כשהם רואים שפתאום זה מלאים אותם ומסעיר אותם, אם הם כבר בגיל מבוגר, זה יותר קשה, כי הם חונכו הרבה מהתקופה, בתקופה החילונית. אבל אם הם, רוב החיים שלהם חונכו בתקופה הדתית, אז זה ילך מצוין. עוד פעם, זה כבר בגים, יש פה כבר כל מיני, אתה יודע, נקודות שצריך לבחון אותם, כל מיני בלטמים, לא תופעה רגילה. כל מה שאני אגיד פה, אין פה אחידות. כן? ודאי שיהיו מקרים לפה, מקרים לפה. אני מכיר הורים הפוכים, שכל מה שהדבר האחרון שהלהיב אותם, זה תורה ומצוות. וואלה, כל הילדים שלהם, כמו סריה, נמצאים בישיבות הכי טובות. איך זה אתה משתגע? אתה כל היום דופק לבן שלך, מנסה ללמד אותה, כל הילדים איפה מפוזרים לך, אני לא יודע איפה. והם, כל הילדים שלהם, בדיוק הפוך. טוב, אומרים שגם ילד תמיד צריך, הוא רוצה, יש לו תקופת המרידה. אז אם ההורים שלך דוסים, אז הילד מורד, איך הוא מורד? ואם ההורים שלך לא דוסים, בלשון עמתה, אז איך הילד מורד? נהיה דוס. מה לעשות? נכון? אין אחד. אין אחד, יש כל מיני דברים. על כן, הנסיעה ברמה, בגלוי, לאין כל, את דגל התורה ומצוותיה, כן, עוד פעם, הוא לא מדבר על העשייה של המצוות, אלא הנסיעה בגלוי. מה זה הנסיעה בגלוי? זה להרים את זה, לרומם את זה, להדר, להתלהב. זה מוכיח לבן, את גודל היקר הפנימי, הנה כל הזמן המילים זה רק על הפנים, זה בכלל לא על העשייה המצוותית. זה על איך אתה עושה את המצווה. זה כשאתה לומד תורה, על איך אתה לומד תורה. זה כשאתה הולך לבית הכנסת, איך אתה מתפלל. זה לא על אם אתה מתפלל, זה על איך אתה מתפלל. זה החשיבות פה. זה מוכיח לבן את גודל היקר הפנימי שלבבו ייחש להם. הוא מביא את הבנים להשכיל. עד היכן כוח קדושת התורה מגיע. כשילד מסתכל ליד אבא שלו, חי בצל אבא שלו, ורואה שאבא שלו מתלהב, והמילים שלנו מתלהב. מת על זה, זה מלהיב אותו, זה מעניין אותו, זה חשוב לו, בסדר, לא מתלהב כמו ילד. מתלהב של אבא, שזה חשוב לו, זה מעניין אותו, זהו, נגמר הסיפור. לילד, זה מאוד ברור. יש מעקבים אחרים, יש חברה, בסדר, אבל זה התחלה. והפוך, ואין לך דבר המביא את הדורות הבאים להזניח את התורה או מצוותיה, דתלוש, דתלשים, וכל הקדושה שהורישום אבותיהם, איך? כאותו החיזיון שראו בבית הוריהם, שהם מתבוששים עם קיומה של תורה. והדבר שהכי גרום להפך, זה כשבן מתחנך בבית, שרואה שההורים קצת מתפתחים מהעסק. זה קצת כאילו, בוא נעל תרוף על עצמך. הם כאילו ככה, פעם היה לי תלמיד פה לפני כמה שנים. התלמיד, יכול להיות סיפרתי את זה כבר פה, לא זוכר. הבן אדם לומד, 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 תוכן מכל הכיוונים מה שאתם רוצים. בסוף הגיע לאיזה שלב של החלטה שהוא מתחיל ללכת עם ציצית. הבן אדם הגיע הביתה, אז ההורים שלו הזמינו אותו ללכת איתם, הם אמרו לו שהם יוצאים כל החבר'ה וזה, אז הם הזמינו אותו ללכת איתם למסעדה. אז בערב הם הולכים, וזה נוסעים ברכב, וזה מגיעים לפתח של המסעדה, אבא שלו תופס אותו בחולצה ככה לפני הכניסה למסעדה, הוא בא להיכנס ככה בכיף ונשננטיות כזאת, הוא תופס אותו עוצר, הוא אומר, עושה לו כזה ככה. אמרו לו, אבא, נפס לך על זה, מה? אמרו, יאללה, אתה יודע מה אני אומר לך. אמרו לו, מה אתה אומר לי? יאללה, נו, תכניס. תכניס מה? יאללה, נו, אל תעשה פדיחות. הבן אומר לי, 18 שנה נפלו לי מול העיניים. תכניס את הציציות שלא תעשה לנו פדיחות. אנחנו פה, באנו, כל החבר'ה שלנו באו לבלות. אל תעשה לי פדיחות. הוא אומר, לא משנה מה אבא עוד יגיד, הוא אמר אי פעם בחיים. לא משנה. כל התפילות שהוא ניסה להעיר אותו, כל הדברי תורה שהוא אולי אי פעם אמר על השולחן, כל הדת למינה שעברה עליי ב-18 שנים האחרונות, במשפט אחד קטן, נמחק. מחקתי אותו, לחלוטין. למה? כי הציצית שלי היא הפדיחה שלך. זהו, הכל ברור. עשית לי טבלת מאזן בוחן. כל המעגלים מאוזנים עכשיו. הבנתי מה אתה חושב על הדבר הזה. זאת אומרת, כל מה שאמרת לי עד עכשיו, זה בקטע של איזשהו סטטוס קוו שצריך למרוח את המשפחה באיזשהו מעשים מסוימים,
אבל ברגע שזה קצת לא בקטע שלך, וזה עוד מפדח אותך, הבנתי טוב מאוד לאן זה הולך. הרבה פעמים, ככה מאוד מצוי, שאתה רואה שההורים רוצים כל מיני דברים, יש להם כל מיני מעשים שהם רוצים שאנחנו נעשה, אבל ותו לא. אל תעוף על עצמך, אל תגזים. אנחנו, הוא יעיר אותך בבוקר לתפילה, נכון? שגיע אותך, קום, קום, קום. מה אתה לא קם? ראש חודש היום. כן, זה אף פעם לא הבנתי את הקטע. מה ההבדל בין ראש חודש לבין זה? כאילו ראש חודש זה תפילה. בסדר, מישהו פעם אמר לי ספרה, הלל. זה עוד מצווה. יכול להיות שהוא עשה חשבון האבא, שאתה מרוויח שתי מצוות היום, זה גם הלל וגם קריאה בתורה וגם זה. זה יכול להיות, הוא רצה להרוויח שתי דיני דרבנן ואחד דין דאורייתא. יכול להיות שהוא עשה חשבון כזה אבא לפני שהעיר אותך, לכן הוא אמר שיותר חשוב להעיר אותו בראש חודש. איכשהו לא נראה לי, אבל נגיד, מה העיר אותך כל בוקר, משגע אותך 18 שנה, טוב, לא 18 שנה, 5 שנות תיכון, הוא משגע אותך כל בוקר, מעיר אותך, מעיר אותך, מעיר אותך. אחי איזה הוא דופק לך על הראש, ציצית, למה אתה הולך ציצית, ועוד כל מיני מצוות כאלה. אבל, בעולם הכללי של איך שהוא חי לפעמים, וכמובן אני לא מתכלל פה את כל ההורים, מי שמרגיש שהנושא הזה נוגע אלו, אז זה נוגע, מי שלא, אז סתם שילמד על איזה מחקר תורני שהרב עושה פה. אבל יש הורים כאלה, שבעצם אתה רואה שבהידלקות הפנימית שלהם, הנפש שלהם בכלל לא שם. זה סתם, זה איזשהו סט מצוות שצריך לעשות אותו. כי סבא שלי עשה ככה, כי הסבא רבא שלי עשה ככה, גם אני עושה ככה וככה גם אתה תעשה. למה? כי אצלנו קמים בבית לתפילה. ואתה תבוא בשולחן שבת, אצלנו יושבים חולצה לבנה, ואתה תשב פה חולצה לבנה. ואז הוא מתחיל להשיר זמירות שבת. תשיר, תפתח, קדימה, למה? אין חיות, אין זה, מאיפה זה בא? זמירות שבת, תשיר, לא שרת זמירות שבת, תשיר. לא שר איתך זמירות שבת, הכל נהיה פלסטיק הזה. הכל כי צריך, כי כתוב, כי זה ככה אמור להיות. יש פה תבניות מסוימות. אבל ההידלקות הפנימית היא לא קיימת. היא לא נמצאת בכלל. היא לא נמצאת. אגב, רק תעביר נושא לאיזה משהו אחר, כדורגל. בוא נה, ראית מה מכבי עשתה שבוע שעבר? בוא נה, לא יאומן, אה? אתה רואה מהתווי פנים אפילו, או רק אתה מדבר איתו על נושא, ולכל אחד יש פה את הנושא שאבא שלו מאוד מאוד מתלהב ממנו. אתה רק מעביר אותו לנושא שהוא מתלהב, בוא נה, איזה קטע. תשמע, זה לא יאומן. תראה, זה סרטון של זה, של הגול, תביא דיור. אבל פתאום אתה רואה שכשאתה הולך לנושא של תורה ומצוות, פתאום יש איזו עייפות כזאת, נכון? אין כבר איזו הידלקות על המצווה, על הזה. מכירים את ההורה שהולך עם הבן שלו לקנות, הולך לקנות ארבעת המינים? ההורה הזה, לא התותח שלך, ההורה אחר, שבא לקנות ארבעת המינים עם הבן שלו. אז הוא בא לשוק ארבעת המינים. מה יש פה? יש לך איזה משהו? זה ארבעת המינים? מה יש? איזה סוגים יש? איזה סוגים יש? יש לך... מה הסוגים? מישהו פה מבין בזה? מהדרין מן המהדרין, יש לך א' א', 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 כבר יש 10 א', כבר זה... כל פעם רוצים להעלות את המחיר, אז מוסיפים עוד א' אחד וזה מוסיף את המחיר. יש לך א', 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 יש לך א', א'. ומה, א' זה גם כשר? כשר, כן, כשר, אבל אתה יודע, זה כשר ויש יותר... אבל זה כשר, נכון? זה כשר, הוא מחפש צידוק לעצמו שא' זה כשר, של... אבל א' זה כשר, נכון? לא, זה כשר, זה בסדר, אבל אתה יודע, זה לא הכי... בסדר, אבל זה כשר, זה בסדר. אז תביא אחד מא'. מה, אבא אני רוצה גם, משך לו, אבא אני רוצה גם ארבעת המינים. יש לך משהו בשביל הילד? רוצה ארבעת המינים, יש לך משהו? כן, יש, אתה רוצה א'? לא קם משהו מאחורה שם? תביא, מה זה בסלסלה שם? לא, זה אבסולים. מה זה אבסולים? בטוח אחד שם טוב. תביא, נבדוק את זה, תביא. לא, זה אבסולים, זה מה שזה... תביא, רגע, אני יורד לו איזה עלה, יהיה בסדר, תביא, נו. הוא מביא את אבסולים. בוא, מותק, בוא תראה את זה בשבילך, תראה, סידרתי לך לולב, חמוד, חבל על הזמן. זה, אבא, זה לולב כשר? כן, מה... זה כשר, זה הכי טוב, זה הכי טוב. בוא תיקח. יש לך אתרוג פה? יש לך איזה אתרוג? תביא איזה אתרוג, תביא אתרוג. איזה אתרוג. אבא, אבל יש פה נקודה שחורה. אמרת לי שאסור נקודות... לא, אתה לא הבנת נכון. בלמטה אסור נקודות שחורות, בלמעלה, ככה מחזיקים אותו. בלמעלה זה בסדר. אבל אל תדאג, זה בסדר בשבילך, זה האתרוג הכי יפה בגן יהיה לך. הכי יפה ב... אל תדאג, אל תדאג, זה בסדר. מה עוד? אז אם יש לך... כן? מה אתה עכשיו? תגיד... עכשיו הבן שלך ישר רואה את זה. עזוב, לא הילד בגן, אבל הילד כבר שמתחיל להיות גדול יותר, הוא רואה מה אבא קונה, והוא רואה איך הוא קונה, זה יותר חשוב.
הוא רואה באיזה אוריינטציה הוא קונה, הוא מתלהב, הוא אומר, תשמע, וואלה, כמו שאני שם על מנוי של מכבי. כמה? כמה? 1,800 שקל, רבק, שים 200 שקל על ארבעת המינים. מצווה מדאורייתא, מצווה גדולה, מצווה משמחת. שים 200 שקל ותן לבן שלך גם להרגיש שוואלה, תשמע, קח עוד 50 שקל רק בשביל השמחה על המצווה. תן, שים, תקנה א', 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 תקנה. תן את התחושה, אתה מחנך ילד, ילד עומד לידך. עזוב, זה לא בשבילו, זה בשבילך. זה בשבילך, האם זה מעליב אותך, זה חשוב לך, זה מדליק אותך. הולכים לבית הכנסת, איך אתה מתפלל בבית הכנסת? האם אתה מתפלל בבית הכנסת רציני, או שאתה נמצא ב... איך קוראים למושגים האלה? הספסל האחורי, המרפסת, המועדון, הפרלמנט, נכון? כל בית הכנסת יש את השמות. כל אחד מרגיש שדרכתי לו על השם שלה. הפרלמנט הזה, ואתם עלונים, עניינים, עושים הכל חוץ מי להתפלל. עכשיו, לעולם לא תחנך את הבן שלך לתפילה. אתה יכול להקים אותו מחר בבוקר 10 פעמים לתפילה. הוא לא יקום. הוא לא יקום. למה? כי אתה יודע למה? כי גם אתה לא מתפלל, אבא. הוא לא יגיד לך את זה. הוא לא יגיד לך את זה. אבל באמת אצלו במוח, בפנים, פנים, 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 פנים של הפסיכולוגיה הנפשית שלו, הוא לא יקום כי גם אתה לא מתפלל. מה ההבדל בין להתפלל ולקרוא עלונים ולדבר עם כל התפילה, לבין לא להתפלל? אותו דבר. אתה לקחת את זה לכיוון הזה. אני לקחת את זה לכיוון אחר. דבר אחד מכנה משותף של שני הדברים האלה, אין לב. אין לב. אין יחס נכון. אתה לא מתייחס נכון בצורה כזאת, אני לא מתייחס נכון בצורה אחרת. כל אחד היחס שלו. זאת אומרת, אתה רואה שבבסיס החיים, שלפעמים של הורים מסוימים, אתה רואה שבעצם זה לא אישיו בחיים. התורה והמצוות זה לא איזה, זה לא מרכז הבית, אתה לא חש את זה מהקירות, אתה לא חש את זה מהאווירה של הבית. זה נמצא בקצה, מלווה את החיים. כן. אנחנו עוד לא מדברים עלינו, אנחנו מדברים על ההורים. אחרי זה בסוף אל תדאג, דבר. אבל אפשר כבר לגזור את המשמעות, נכון? מה המשמעות? נו, אני עיקר הפסקה, עיקר הפסקה, מה המסר? מה הכותרת של השיעור? מה לא נעשה לילדים שלנו? זאת אומרת, אנחנו צריכים לראות היום, עם כל הפסקה הזאת בעצם, תעשה אנלוגיה, אוקיי? זה ההורים שלי, מי שמרגיש שזה ההורים שלו, זה ההורים שלי? עכשיו בוא תבין, מה אתה לא רוצה שהבן שלך ישמע פה עוד 15 שנה בשיעור? אתה תבין? מה לא אני הולך לעשות לילדים שלי? אתה... מה? משנה, נו. מה אתה לא הולך לעשות לבן שלך? זאת אומרת, כדי שהבן שלך גם לא יגיע לפה ויגיד, מה, אבא שלי לא מעניין אותו, לא מתלהב מזה, הוא דתי, דתי, יש כיפה על הראש, יש הכל מסודר, הכל... אבל אין, הוא לא מתלהב מזה, זה לא איזה משהו מגניב בבית, שאוהבים אותו, שזורמים איתו. אז אני, תכף, זה הפסקה, זה הפסקה. אז אני לא הולך לעשות את זה. אני הולך להבין היום, היום, שהדבר שאני צריך להשקיע בו, שיא השקעה, זה את היחס. לבנות את היחס הנכון לתורה ומצוות. גם בסוף נצטרך מצוות, כמובן. אבל הנה, אתה רואה, אתה רואה מה הוא מאשים פה את ההורים? הנה, אף על פי, תגידו זה המשפט הבא. אף על פי שרואים שעושים בחדרי חדרים את המצוות ביראת השם, חדרי חדרים לאו דווקא מבחינה פיזית, בפני, אלא הם עושים. המצוות נעשות בסוף בבית, כן? זה בית דתי, עושים את המצוות. מכל מקום, חסרון היקר הגלוי מביא רפיון טבעי. זה שעושים אותם, אבל זה לא... זה לא גלוי לעין, זה לא נראה, זה לא, מתביישים לזה, זה פתיחות, זה לא מול העיניים, זה מוסתר כזה, זה כשבאה משפחה חילוניה לבקר אתכם, אז ישר אתה מצטדק, כל מיני הצטדקויות כאלה, ואנחנו לא כמוהם, אנחנו יותר, כל מיני משפטים כאלה שבאים כאילו ככה קצת, אנחנו, איזו התבוששות כזאת, אנחנו לא עומדים על... לא נהנים, לא שמחים, לא מתגאים במה שיש לנו, לא מתגאים בדרך, אלא הפוך, היום אנשים יש להם רצון לחוסר תיוג, שלא יחשבו שאני דתי, שלא זה, שלא ידונו אותי, שלא זה, כל מיני פחדי שווא כאלה. תהיה שמח עם מה שאתה, בחרת דרך, תפיץ אותה, לא תפיץ אותה, גם תפיץ אותה להמון. קודם כל תהיה אתה בכל מקום, בכל דרכך דיו, בבית, בחוץ, תהיה כזה, תשמח. כן. עוד פעם אמרנו, כי הכל יכול להיות. יש, זה לא הדבר היחידי. זה לא הגורם תמותה מספר אחת של היהדות. לא בגלל זה אנשים מדתלשים וכל... אבל זה אחד מהגורמים, אחת הסיבות העיקריות, נכון? איך הוא כותב? זה אחד מיסודי הדרכים.
אחד מיסוד הדרכים. יש עוד סיבות למה אנשים בסוף עוזבים את דרך אבותיהם. כל מיני דברים יכול להיות. אבל זה דבר מרכזי. והקלקול היסודי הזה עלול לקעקע את הכל ולהעמיד בנים משחיתים בכל צד, עד שרבים מהם יהיו נחרצים לכיליון כדי שלא להגביר את יסוד ההרס יותר מאשר תוכל האומה סט. כן? בסוף זה גורם לחוסר תולדה, וכן, הקדוש ברוך הוא נפרע ככה מההורים כאלה. למה? כי בסוף זה יוצא שהם לכאורה מולידים לשווא, מולידים אבל בעצם לא מצליחים לחנך ולהמשיך את ה... את ה... את ה... את ה... את החינוך שלהם, הלאה. ההתפרסמות של נסיעה... עכשיו, מה אתה רוצה מאיתנו? זה השאלה שלך, בסדר? אז מה לעשות? מה ההורים שלי אמורים לעשות? או יותר נכון, עזבו את ההורים שלנו, בוא נרד מהם. מה אנחנו אמורים לעשות הלאה? ההתפרסמות של נסיעת דגל שם השם יתברך ותורתו מתבחנת בשני אופנים. יש לך שני דרכים איך להרים את הדגל. איך אני מראה, חבר'ה, אני דוס. דוס, לא מתבייש, לא מפחד, מתלהב מזה, כן, מתלהב. אף לי אסחך, מה שאתם רוצים, תגידו איזה מילים שאתם רוצים. אני מתלהב, כן, כן, אם יש לו מישהו בעיה, שיפנה להשם, יש לו כתובת. בסדר? כן, איך עושים את זה? איך מראים את זה? אופן אחד, הפרסום הפנימי, שהוא מפרסם ברשותו הפרטית, בגלוי, שהוא עבד השם. קודם כל, ברמה הפרטית שלי. בתוך הבית שלי. קודם כל, העולם שלי הפרטי, זה מתחיל אצלנו שאנחנו ברווקותנו, בגוף הפרטי שלי. בגוף שלי, בלבוש שלי, בנראות שלי, באיך אני נראה, באיך אני מדבר, במה אני מסתכל, על מה, קודם כל, ניכר עליי. רואים אותי בן תורה. רואים. לא משנה אם אני לומד תורה או לא לומד תורה. האדם, עבד השם. חרוט לו על המצח פה, חרוט לו על המצח, עבד השם. למה? זה ניכר, אתה מסתכל עליו, עוד לפני שבחנת את צו מצפונו, רואים, הוא לא מתבייש בזה, הוא מגלה את זה ברמה חברה ושסג ידיו. א', אחרי זה, תמשיכו הלאה, האדם ניסה, מתחתן, הבית שלו, רואים את זה מכל צעד ושעה, נכנסת לבית, הריח של הקירות, מדבר, יראת שמיים. הוא לא מתבייש, והוא לא מחביא, והוא לא מסתיר, נתנו דוגמאות פעם שעברה על התמונות בסלון, וכל מיני, אמה על אמה, נכון, וכל מיני דוגמאות כאלה. שבו אתה מרגיש, וואנה, נכנסת לבית, שהם פה לא מחביאים ולא מתביישים, יש בתים שאתה נכנס, אתה אומר, וואנה, זה צריך לנחש אם זה בית דתי או חילוני. צריך לנחש. למה? אה? איפה אתה היום בערב? איפה אתה הולך? תבוא אליי הביתה. ואני אתן לך לנחש, אבל אני אתן לך שתי שניות, בסדר? ותגיד לי אם נתתי לך מספיק זמן או שזה היה קצת מדי. לזהות האם זה בית דתי או בית לא דתי. בסדר? ואם אתה טועה, התקבלת. בסדר? לא, אפשר לטעות, אחי, אתה נכנס לבית שהעירת שמיים בבית, היא לא מוכבט. היא לא מתחת לש... אתה נכנס לבית, כולו אומר כבוד. אתה רואה שם שמיים נמצא בתוך הבית. ויש בתים שאתה נכנס? הייתה מזוזה בפה? היה, כן. לפי המזוזה עוד לא רואים, הייתה רגילה כזו, אתה בא, מחפש סממנים, משהו, זה, כלום, כלום, הכל, הגרטלים, עניינים, כלי כסף, יש שם חנוכיה, כלי כסף, טוב, זה לא אומר עדיין, פמותים, לא יודע, לא בוא, אין, הבית לא, חסר, קדושה בבית, לא שהקדושה היא מתבטאת בחנוכיות ובתמונות, ודאי שלא. לא ב... אני רוצה להראות שאני זה, אז אני אשים תמונה. כן, זה לא, זה הפוך על הפוך. זאת, זה הפוך. זאת אומרת, התמונה מה היא מהווה? היא ביטוי של מה שבן אדם מרגיש. כשבן אדם הוא חי בצורה כזאת, שהבית שלו והתחושה הפנימית שלו, הוא עבד השם והוא לא מתבייש, הוא מפרסם את זה, לא בשביל הפרסום, אלא כי אני, כי זה הדרך שלי לחיות את זה. אני, כשאני רוצה לחיות משהו אמיתי, אני שם אותו בכל מקום, אני משתדל להרבות ממנו. אז הביטוי של זה ישר יתבטא. איך יתבטא? על הקירות. הוא יתבטא על הקירות, הוא יתבטא מהבית, הוא יתבטא מהדלת, הוא יתבטא מה... לא יודע מה, בכל מקום הוא מתבטא. לא בגלל שאני יצרתי את ההתבטאויות האלה בשטח, הבנתם? כאילו, שמתי פה ספר כדי שירו, אתם רואים, אני דתי, שמתי פה עמה על עמה, אתם רואים, זה לא בשביל זה. זה פשוט תולדה, תולדה שהיא קורית בצורה ממילאית. אם אני כזה, אם אני באופי שלי כזה, מתלהב, זה אדם, כן? אתה נכנס לבן אדם שהוא אומן. ישר אתה נכנס לבית, אומר, מישהו פה צייר, נכון? איך ידעת? איך אפשר לפספס? כל הבית מלא פורטרטים, תמונות, צילומים על הקיר, רק על התקרה חסר פה איזה
תמונה, אין מקום לתלות מסמר. נכון? למה? האם הוא, כי הוא רוצה להראות שהוא צייר? לא. כי הוא צייר, אז הבית שלו מראה את השיקוף של מי שהבן אדם שם בבית. הבנתם? אותו דבר גם פה. אתה נכנס לתוך הבית, רואים? רואים? מה? זה, למה? זה מבטא את הצד הפנימי שלו. זה יחצני, זה יחצני, זה כדי על מנת להביא, המקום של המסעדה זה לא הבית הפרטי שלי, זה הבית הכללי, זה לנסות להביא את הכלל. הלאה, אופן אחד הפרסום הפנימי, שהוא מפרסם ברשותו הפרטית, בגלוי, שהוא עבד השם, שומר תורתו מצוותיו ואינו מתבייש מבני הנכר והדומים להם הבאים בגבולו, שלא יבוזו לו. לא מתפדח מכלום, הבית שלי זה הבית שלי והביגוד שלי זה הביגוד שלי, ואף אחד לא יגיד לי, בוא נה, מה אתה לובש, ואיך אתה נראה, ומה עשית, והחולצה הזאת זה קצת פסה, לא חושב, והטרנינג שלך, אחי, בוא נה, אני לא... מה אתה מבלבל? תגיד. אני, יש לי אפיון, יש לי שיטה, ויש לי דרך. הדרך הזאת מולידה סגנון דיבור מסוים. הדרך הזאת מולידה סגנון התלבשות מסוים, לבוש מסוים, קוד מסוים, שככה אני חי. אני לא מתבייש מאחד שיבוא אליי מהצד ויגיד לי, תשמע, אתה לא חושב שזו חולצה מדי צולרית, חנבצית, דוסית? פתחו, מה שנקרא, פתחו מנגנון דחיית, לא יודע מה, חוסר החלה של אנשים. מה הוא יודע, מה אני עובר, מה אני מרגיש, מה אני חושב, מה אני רוצה, מה השיטה שלי ומה הדרך שלי. בא לך איזה אחד, שהוא נמצא בכלל באיזה מרחק, שנות אור מהמקום שאתה נמצא, והוא יש לו איזה עניין להגיד לך על החולצת רמים שאתה לובש, אתם יודעים, זאת עם הכפתורים, פסים ושלוש עיתים בכיס. יש לו בעיה, בסדר, יש לו בעיה אחי, תשען אחורה, לך למקום אחר, מה אתה רוצה ממני? זה אני, זה החיים שלי, ככה אני מתלבש, זה הסגנון שבחרתי, נגמר הסיפור, אני לא סופר ולא, כן? זה אחד. עכשיו הדבר השני, לא נגמר. ביודעו את הכבוד הגדול הראוי להיות מורגש לשמירת ברית השם אלוקי ישראל מצוותיו. אני, יש לי חשבון אחד, קודשא בריחו. זהו, אני מתלבש ביחס לקודשא בריחו, לא ביחס אליך מה תגיד לי ואיך, לא, זה הראשון עדיין. על כן, הוא מתאמץ להראות גלוי לכל, איך שביתו עובד מנקודה של שם השם. נעלה מזה, מספר 2. נעלה מזה, ההתפארות החיצונית, שלא די שלא יבוש מבאי ביתו הזרים, מי שבא אליי, ואז הוא מטמין את רושם הקדושה האלוקית שבקרבו פנימה, הוא מנסה להסתיר, להחביא את הסממנים הדתיים שלו, כי אם תכניס את הציציות, מה שנקרא, כמה פעמים אנחנו מכניסים את הציציות? לובשים פה ציציות ארוכות חבל על הזמן? לא שעקבתי אחריכם. אני יודע, מה? היוצאים הביתה, שלוק לוק, קלק קלק קלק, מחליפים, נכון? עזבו שמחליפים גם את הבגדים, נכון? אם הבגדים שאתה הולך פה, זה לא הבגדים שאתה מרשה לעצמך גם ללכת בבית. נכון? עולים על איזה משהו ככה יותר סבבה כזה. מה? עולים על א', על א', נכון? עולים על א', ציצית, או שהיא נמשכת קצת לבפנים, או שהיא כאילו חצי התורן, מה שנקרא, לא תורן שלם, חצי התורן, או בכלל, מה שנקרא, יום הזיכרון, נכנסת פנימה, והכל בסדר, והכל סבבה, והכל יוצאים. למה? מה זה תומן בחובו? מה יש? ממה אנחנו חוששים? או שאתה לוקח את זה, או שאתה שם, או שאתה אוהב את זה, או שאתה חושב שזה נכון ואמיתי, או מה? אני לא אומר, בסדר, יש תהליכיות, לאט לאט, להתרגל, החבר'ה, לחברה, מה יגידו, מה, בסדר, סבבה. אני אומר את העיקרון, בסדר? עכשיו כל אחד שיקח את זה לאן שהוא רוצה. נעלה מזה ההתפארות החיצונית, שלא די שלא יבוש מבית ביתו הזרים להטמין את רושם הקדושה האלוקית שבקרבו פנימה. לא רק אנשים שבאים אליי לתוך המקום שלי, אלא כי אם גם כשהוא הולך ברשות הרבים, בכל מקום בו, לא יטמין את עצמו. אני לא צריך להטמין את עצמי. לא צריך, מה זאת אומרת? למה אני צריך עכשיו כשאני יוצא החוצה לשנות את הסגנון שלי? על מה ולמה? מה פתאום? אני זוכר שפעם התלבטתי עם אשתי, הלכתי ללמד בתל אביב באיזה מקום, התלבטתי עם אשתי להכניס את הציציות פנימה או לא להכניס את הציציות פנימה, כדי לבוא להם בטוב מה שנקרא. שלא אני אצור בהתחלה איזשהו אנטיגוניזם, יגידו מה, תראה, זה, יכול להיות שלא ישמעו את הדברים שאני רוצה, אולי אחי. אשתי נתנה לי סתירה רק על המחשבה. מה? על מה אתה מדבר, תגיד לי? אוי ואבוי, אם אנחנו נצטרך לשנות את עצמנו, אז תביא רובוט אולי. תביא שחקן קולנוע, הוא בטח ישפיע עליהם יותר. מה הדבר הזה? אתה הולך איפה שאתה צועד, אתה אותו אדם. אותו אדם. האדם שלך לא משתנה. האמונה שלך, הסגנון שלך לא משתנה באף מקום.
אתה צריך למצוא את הדרך איך אתה מקשר על ידי הדיבור ועל ידי הקשר הנפשי את הדמות שאתה נמצא בה אל עבר האנשים ששומעים. אבל אותי עצמי, אני לא משנה. ככה אני. עכשיו פה עוד היה אינטרס. היה צריך כאילו להגיד, אבל אם אין אינטרס בכלל, אני אפילו הולך לדבר עם אנשים, אני מסתובב בעולם, בכל מיני מקומות, הולך לפה, הולך לשם, זה... אני לא משנה את עצמי. אני בכל מקום שאני הולך, חבר'ה, זה אני. זה לא זה אני של התרסה. זה אני, כן, יש לכם בעיה עם זה. לא, ודאי שלא, הפוך. זה אני, נקודה. לא, זה כתוב משום שלא יבואו להתקנות, שלא יבואו לקנה. הפוך, החשבון הוא הפוך, החשבון שהם לא יקנו, הם המתים שלא יכולים לעשות את המצוות, ואתה מסתובב, זה כאילו לעג לרש, ככה כותבת הגמרא, לעג לרש. הם לא יכולים לעשות, ואתה מסתובב ככה, חבר'ה, אני מצוות ציצית, אבל זה לא משהו לשם לעג, זה אני, אמרת. לא, כשיש משהו חיובי, אז כן יגידו לך לשנות את ה... כמו למשל יוהרה, משום יוהרה, ספרדים פוסקים ללכת עם ציציות בפנים, משום יוהרה. זאת אומרת, אל תהיה שחצן, אבל הפוך. הפוך זה לא הגיוני, כן? אל תהיה, מה, אל תהיה עצמך. אף אחד לא יגיד את זה. הרב עובדיה לא יגיד לך, תכניס את הציציות, כי, תשמע, סתם, לא נעים, מה, אנשים יחשבו שאתה מוזר. מה מוזר? הם המוזרים שלא הולכים לציצית, הוא מוזר. אני לא הולך ככה סתם, כי אני לא רוצה שיחשבו שאני מתגאה ומתלהב וכו' וכו'. אבל הפוך לכיוון הרע, ודאי שזה לא עובד. בסדר? כן. למרות שאנחנו חייבים? נו. הבזק. זה תורה שלמה, זה כל מה שאתה שואל, זה טקטיקה. זה במקרה הזה הספציפי, מה נכון יותר טקטית. אם זה רק טקטיקה, אז יש מקום לחשוב. אבל בוא, לפני שאנחנו בטקטיקה, סתם בהתנהלות הנורמלית שלנו בחיים. יש בזה תורות שלמות, יש כאלה שאומרים ככה, אבל זה רק טקטיקה, זה לא אמיתי. כן? על פי הצד הסגנון האמיתי של החיים, כל מקום שאתה הולך להיות בו, אתה לבוש אותו דבר. תבחנו את עצמכם בדבר הזה. אם אתם מרגישים שאתם משנים את הבגדים שלכם, משנים את ההתנהלות הרוחנית שלכם בין כל מיני ציבורים, תדעו לכם, יש פה איזה בעיה איתנו. אנחנו עוד המקום, ויכול להיות שבאמת יש בעיה, סתם למה? כי עוד לא הגענו למצב שאנחנו מחוברים נפשית מספיק חזק לתורה ומצוות. תכן? תכן שזאת תהיה בסוף התשובה. למה אני כזה פה וכזה פה? בסדר, עוד לא התחברתי מספיק טוב. ברגע שבו תרגישו בסדר עם זה, וזה שלכם, וזה אצלי לחלוטין, ואני לא מפחד מאף אחד, וזה ודאי לי ושלם לי, אתם תרגישו שאתם הולכים בכל מקום בדיוק אותו דבר, הכל בסדר, לא מרגיש שום עיניים, אף עיניים לא דוקרות לי בגב, לא מקדימה ולא מאחורה. לא מרגיש שום דבר, הכל נופל, לא מתפעל משום דבר. חי את חיי, שמח, שלם, ופתאום תגלו שהעיניים משתנות. כשאתה הולך, מתנהל בתוך המציאות, גם שהיא הפוכה אליך, עם שמחה בלב, עם שלמות, פתאום כל העיניים אחרות, וואלה, גם מסתכלות על הבן אדם, רואים, וואלה, תשמע, בן אדם, הוא יודע מה הוא עושה, הוא מרגיש שלם עצמו, ורואים את זה מתוך תוכו. אבל אנחנו חייבים את הקט של הפסקה. בואו נראה. לשני אלה החלקים התפלגו מטוות מזוזה וציצית. הרב הולך לעשות עכשיו אנלוגיה בין מזוזה וציצית כאב טיפוס, כן? כבניין אב, לשני הסגנונות האלה. שימו לב. המזוזה, הנכתבת על מזוזת השער, על הפתח, נכון? אפשר את המזוזה בכניסה לבית. על המשקוף. למה? כדי, כמו איזה משהו סימבולי, להיות גלוי לכל בא אל הבית, או כל עובר, כל מי שעובר בחוץ, כי פנימיות הבית הזה, סדריה ומשטריה, הכל ערוך בהתאמה לתורת השם משפטיו על ישראל, ורוחו עומד בקרבו. טוב, אפשר פה עכשיו להגיד, היום כולם הולכים, גם חילונים שמים, זה כולם שמים מזוזה, בסדר, לא משנה, אבל המזוזה, הדרשה, הדרשה שמאחורי הדבר, כן, אין שואלים על הדרש, הדרשה שאומר, מה היא אומרת? מזוזה זה סמל, סמל שבא ואומר, אתה הולך להיכנס לבית, תדע לך, פה יש מזוזה, במילים אחרות, אתה הולך להיכנס לתוך תא שטח, שפה הסדרים של הבית מתנהלים על פי יראת שמיים. ככה זה, זה הכל מה שקורה פה. במבחן המציאות, ודאי, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, בעם ישראל, כולם מקצה לקצה שמים מזוזה, ולא בטוח שהבית מתנהל על פי משטרים דתיים. אבל אולי הצד האמוני, המחשבתי, הבראשיתי, שלפיו הקדוש ברוך הוא קבע מצוות מזוזה, היה אמור לסמן את זה. טוב, הגענו למצב טוב שכולם שמים מזוזה, אבל לא בטוח שכל הבתים הם כאלה. בסדר, ברוך השם, היו יכולים גם לא לשים מזוזה בכלל. אבל זה סמיין, זה משהו סימבולי. זה אחד. והציצית, הציצית, הם היהידו,
יעידו, מלשון עדות, כן? גם כן, בכל מקום אשר יביאו רגליו, גם החוצה, ברשות הרבים, כי הוא קשור בקדושת כל המצוות כולן, לא רק ברעיון, כי אם גם במעשה. הציצית מסמלת, אני אדם דתי, לא לפי דעתי. אני אדם דתי, לא רק אתם יודעים, בחיבור הנפשי, ברוח, בשיטה, בדרך, היום יש כל מיני סגנונות כאלה, כן? שבעצם יש הרבה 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 רוחניות, חוסר מחויבות הלכתית. אני דתי ברעיון, ברעיון. אדם הולך עם ציצית, הוא מסמל לעולם, לעצמו, בראש ובראשונה, ולעולם כולו, תשמע, אצלי הסדרים שמתנהלים פה בתוך הדבר הזה, הם על פי תורה. מהרעיון עד הלב והמעשה. הכל מה שאתה רואה פה, זה אני מוחלט עם הקדוש ברוך הוא, אני הולך איתו. כמובן, יש לי נפילות, יש לי בעיות, יש לי קשיים, לא מצליח, בסדר, בעבודה. ברצון, בשאיפה, אני מתנהל הכל על פי דרך השם. עוד שנייה. בכל מקום שבו עליו, כי הוא קשור בקדושת כל המצוות כולן, לא רק ברעיון, כי גם המעשה. ולא רק בכללות, בדברים הכלליים, באופן, אלא גם כן בפרטיות. למה הוא אומר את זה בפרטיות? כי אחד הסממנים של ציצית, אתם זוכרים אחד ההסברים, זה שיש פירוט של המון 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 ציציות, נכון? וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם. כשבן אדם עטוף במצוות ציצית, שהיא כל הזמן מקיפה אותו מכל הכיוונים, והוא רואה את ההתפרטות של הציציות, יש עליו איזושהי הילה מסוימת. הוא כל הזמן זוכר, תשמע, יש לך איזושהי הנהגה, אתה מעליך נמצא איזה משהו, אתה מסמל משהו. כן, לפעמים אומרים את זה על אדם עם מדים, בוא נע, אתה לא מתבייש את המדים, תוריד את המדים לפחות. למה? כי הוא כאילו מייצג משהו כשאתה עם מדים. וכשאתה מתבטא בצורה כזאת או אחרת, בצורה שהיא לא מתאימה, אז הציבור, העולם נוהג לומר, בוא נע, אתה מדבר ככה, תוריד את המדים, אתה מדבר ככה עם מדים. אותו דבר ככה. אדם הדתי, אדם היהודי, הוא הולך עם ציצית. כשהוא הולך עם ציצית, יש פה מסר. יש פה איזו אווירה שנוסחת עליו. זה לא רק עוד איזה בגד שאתה שם אותו עליך. יש פה איזושהי זכירה, יש פה איזושהי אמירה שאתה אומר לעצמך ולציבור כולו, אני חי על פי קוד תורני. אני שייך לכלל עשיית המצוות. וככזה זה נותן לך גם את הדרבון. נותן לך, אתה כבר לא יכול כאילו לעשות מה שאתה רוצה ולזרום ולעוף לאן שאתה... למה? כי יש פה איזושהי הגנה, יש פה איזושהי שמירה שאני שמתי אותה על עצמי, אני סינדלתי את עצמי. כי אני רוצה, כל הזמן, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם. ואין לי בושה, אני לא מפחד, ואני לא מתבייש, אני הולך ברחובות ובכל מקום עם הציצית. למה? זה אני. תכירו. אני לא מחביא את העצמיות שלי, אני לא מחביא את האמת שלי, אני לא מחביא את האמונה שלי, ההפך. היא ניכרת לחלוטין. גם לא הפוך, אבל ישר. כן. מה? אם צריך ללכת עם ציצית? בחוץ? כל אחד לפי איך שבא לו. כן. אומרים שעל בית זה לא מבצעי, זה בעייתי. אבל על א', כל אחד יחשור רגיל. כן. אתה פוגע במבצעיות, אם הציצית שלך בסוף היא לבנה, אתה יודע שבצהל אתה משחיר כל דבר, אתה צהלון, פה מה שכתוב צהל, וכל מיני דברים שמנצנצים או לבנים, משחירים אותם. כדי שכשאתה הולך לא יודע מה, לאיזה מערב, וזה שלא פתאום איזה לבן שיש לך פה הסיכה שלך על הכיפה, תנצנץ במרחק ותחטוף כדור. אז כל הדברים האלה שהם לבנים, שזה, הם משחירים אותם. למה הכל ירוק בצהל? הכל ירוק, שחור וזה. אין איזה חולצה אוף-וייט. אין דבר כזה. הכל שחור והכל איזה. לא, הם לא יוצאים את זה לשטח, זה רק באלף שלהם. אז למה? כי עכשיו אם אתה הולך עם ציציות בחוץ, אז טוב שזה יכול להסתבך במשהו, להתעקע במשהו. כן? אם יש איזה בעיה מבצעית, אפילו אסור לך ציצית. אם יש בעיה, אין דבר כזה. לא מעלה בדעתי. איזה רעיון. כן, תכניס פנימה. בסדר, תהיה לפחות כמו הרב עובדיה, תכניס פנימה. אבל להוריד, אין דבר כזה, לא קיים, אין חיה כזאת. מי שיגיד לך צריך להוריד את זה בצבא, אין חיה כזאת. אני יכול להגיד לכם את התשובה ההלכתית, השאלה אם אתם יכולים לעמוד בה. אני מעדיף שתהיו שוגגים ולא מזידים. מי שהולך עם ציצית, בטח ירצה לשמוע את התשובה. מי שלא הולך עם ציצית, לא נפקא מינה. חצי כבר. אני אגיד לך משהו, גם בבוקר אין מצווה. גם בבוקר אין מצווה. הרב אבינר פעם שאלתי אותו, הוא אמר לי, שאלנו אותו, מישהו בא לשאול אותי אם צריך לעשות מדס עם ציצית. שאלתי את הרב,
שאלתי את הרב אבינר, התקשרתי לידו, היינו ביחד, התקשרנו לרב אבינר, שאלנו אותו, הרב, האם צריך לעשות מדס עם ציצית? אז הוא שאל אותי, תגיד לי, תוך כדי המדס הוא הולך? הוא רץ, כאילו, הוא גם הולך? מה זאת אומרת, זה מסתלבט עליי. הוא רץ, כאילו, זה כולל הליכה, כן, הליכה זה הליכה מהירה עד כדי ריצה. הבנת את השאלה. אם כשבן אדם הולך, הוא צריך ציצית, אז כשאדם רץ, זה גריאותה? הוא לא צריך ציצית? זה לא שצריך. אבל זה רק הנפצה של הדור הזה, המצאה. מה המצאה? הרב, על המדס, מה? כל מיני מה כאלה. עכשיו אתה אומר, מה יש במדס? אז מה הטיעון? אחד משניים. או חוסר טיעון, מה? אבל מדס! מה אמרת? מה? אדם רץ, מדס, הרב, מדס. אני לא שומע את מה הטיעון. את הטיעון, אין טיעון. אז זה אחד, זה אין טיעון. הטיעון השני, אבל היא תתלכלך. זה ביזוי של המצווה. אז אני אומר לכם שביזוי יותר גדול של המצווה זה שהיא תישאר בארון, ולא תבוא איתך לזה. אין, לא כתוב באף מקום שיש בעיה שהציצית תזיע. אגב, באוגוסט פה, אני אומר את זה לשבושים, באוגוסט פה, גם כשאתה הולך פרילנס, ככה. ככה, הציצית זכותה, כן? אז קחו בחשבון, אז אין איסור כזה, כן? זה לא בעיה. עכשיו, מה שהכי לא ברור לי בכל הסיפור, זה שאיך בן אדם רץ, איך אתם רצים? סתם, מישהו שרץ פה, נו, איך אתה רץ, עם מה? אה? חולצה קצרה? אחד יגיד, אני אוהב גופיות כאלה, סבבה. אחד מה אומר, אני גופייה קצרה. אחד, כל אחד איך שאתה רוצה, אל תדאג. כבר המציאו ציציות, איזה שאתה רוצה. כאלה, כאלה, דרי פיט, שמי פיט, מטריץ, מה שאתה רוצה יש. הכל יש. נו, אז מה הבעיה? אם אתה טוען שזה חם, וזה יוסיף, כבר הטיעון של החם כבר מזמן נגמר. פעם שהיה רק את הציציות בד או ציציות צמר, אז היה באמת טיעון, כי היית צריך ללכת עם חולצה וציצית. שתי דברים במדס, מה, השתגענו? אבל לא אין בעיה, רק שכבה אחת. דרי פיט כזאת, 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 איזה שאתה רוצה, נושם, נושם פלוס מדיף, מדיף פלוס מפנק, מה שאתה רוצה יש לך, ואנשים, מדס, הרב. יאללה, תתחילו לרוץ עם ציצית, מה קרה? ראיתם פה את הרב רפי בימי שישי, איך הוא רץ? מישהו זכה לראות? כיפה וציצית, מה? אבל הכיפה עפה, אז מה עושים? שמים כובע. תאמינו לי, אני רצתי כל החיים עם כובע, אף פעם לא ראיתי שזה העט לי את הריצה בגלל המשקל של הכובע. ההפך, רצים יותר טוב, למה? הקדוש ברוך הוא גם איתך. יאללה, שריכם.